אתם בסרטון חדש של ריף בודק. היום אני בודק כרית פלוצים, כן, מהג'מבו החדש שנפתח בנתניה. אם אתם לא יודעים, אני גר בנתניה, אז בואו נשמע איך זה עובד. אני שם על הכיסא שלי את הכרית. שמעתם? אני לא בטוח אם שמעתם. הנה עוד הפעם, מיליתי שם האוויר. שמעתם? זה הכרית פלוצים, היא כל כך טובה, ממליץ לכם. ואני ממש אוהב את הכרית פלוצים. היום ממש קניתי אותה, ואני פשוט עושה סרטונים על מלא דברים שאני פשוט רואה, ואני חייב. אז כן, מי שלא יודע, יש בהמון סרטים כריות פלוצים. זה אחד מהטריידים הכי מותחים בעולם, וממש כיף לעשות את זה, פשוט כיף, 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 ממש כיף. אני אמרתי לכם שאני אוהב אותה, יש לי ערך מאוד גבוה אליה, ובאמת ממש אני יודע, כאילו, אני יודע באיזה סרטים יש כריות פלוצים. בבוקספוג נגיד אין כריות פלוצים, במיניונים אין כריות פלוצים. אז אוקיי, נראה לי שסיכמנו להיום. ביי, נתראה בסרטון הבא.